כן, אנחנו בעמוד קע"ד, בטור הימני, נחזור בקצרה רק על העקרונות. היה לנו פה מחלוקת בין רבי יצחק לבין המימרה הקודמת של רבי אליעזר הגדול, העושה צדקה בסתר יותר ממשה רבינו, ומשה רבינו כתיב יגורתי מפני האח והחימה, אילו בעושה צדקות כתיב מתן בסתר יכפה אף. בליגה דרבי צחוק, דאמר רבי צחק אף כופה, חימה אינו כופה. ודיברנו על כל העניין הזה באריכות. בעמוד קופה עם ד' הוא רק משלים את הדברים. כן, לדעתו של רבי צחק, אנחנו נתחיל בשורה הרביעית, רבי צחק סבר שאף שאין כופה אלא לאף שהוא בהרגת עולם, ולחימה שהוא לא כמנהגו של עולם, דבר זה בא בכוח גדול ולכן אין כופה זה, כי הוא מן השם יתברך. כמו שכתוב בחימה שתי אותיות השם, יש בו היוד וההי. כן, זה הוא כבר הסביר בפסקה הקודמת, רק כדי להוסיף על זה מעט הסבר, נאמר כך, הרי צדקה היא עצמה מטיבו של עולם. כמאמר הכתוב, איזה כתוב? כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, הרי זה בפרשת הצדקה. כי יהיה עם לבבך דבר בליעה לאמור קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, ורעה עיניך באחיך, עיניך באחיך האביון. בכלל, שזאת מציאות קיימת, כמו שאומרת הגמרא, גלגל שחוזר בעולם. ולכן, כאשר אדם נותן צדקה, הוא בעצם מהווה מעין המשכה וצינור של השם יתברך להשפיע את החיות. כן? באופן הזה הוא נעשה בבחינת צינור, כמו שהמהר"ל אמר קודם לכן, הוא אומר, קבע לבחינה זאת של המשכת חיים, והדבר הזה הוא כאשר נוהג במנהגו של עולם, ולכן זה יכפה אף. אבל לדעתו של רבי צחק, כאשר החימה מופיעה, והחימה נובעת מהנהגת יוד ה', כבר דיברנו על העניין הזה בפעם הקודמת, שזה הגבורות שהן באות מעבר לסדרו של עולם, מסיבות אלו ואחרות בחינת עת לעשות להשם, שם גם ניהוגים שמסדרו של עולם כולם מתעררים, ולכן גם נותן הצדקה, איננו חסין מפני החימה. זאת הייתה סברתו של רבי יצחק. והדבר זה אינו כופה, ואין להאריך כאשר תבין דברים אלו. אז נסברנו בזמנו את באיזה סברות נחלקו, זה היה בפעם שעברה. עכשיו נזקק המהר"ל לשאלה אחרת. התוספות בפרק כמה דבבא בתרא יקשו, דמשמע מכאן דאף יותר חלש מחימה, שהרי חימה אינו כופה. ואילו בפרק ד' דנדורים, הגמרא במסכת נדרים בדף ל"ב עוסקת בפגישת משה את ויפגשהו במלון ויבקש המיתו. עכשיו זה תחילת הסוגיה לגבי המילה, זה כל הסוגיה של מילה. ושם בהמשך הגמרא אומרת שכאשר משה עלה למרום הוא פגש את אף וחימה והם ביקשו להמיתו, אז משה המית את חימה אבל את אף הוא לא המית. כמו שהמהר"ל מביא פה בקצרה מדברי התוספות, בשעה שמתרשל משה מן המילה, באו אף וחימה ובלעור. וכאמר שם יש אומרים, דהרגו לחימה. כתוב, חימה אין לי. דיינו, הוא עיין אותו. אבל אף על פי כן, מידת האף עדיין הייתה מקוימת. נשאלת השאלה, שואלים התוספות, הדבר הזה לא מחובר כלל. הרי אם מהסוגיה דנן מבואר על כל פנים של דעת רבי יצחק, חימה חמור מהאף. ואילו לשיטתו שלפי מהגמרא במסכת נדרים יוצא שאף כוחו גדול מחימה ולכן משה לא יכול להתגבר עליו. זאת שיטה קושייתם של התוספות. ויש אומרים דרגו לחימה אם כן אף יותר קשה. אבל תירוץ זה כי בוודאי הכל לפי העניין כי לא טליה בכוח גדול כלל. זאת אומרת ההנחת הקושייה של התוספות שהועיל ואף והואי וחימה חמורה מאף, ובפרט לפי בהסברו של המהר"ל שחימה הוא שלא כמנהגו של עולם, שהרי חימה אותיות יוד ה' ואש, אש או חום שבאה מהבחינה יותר עליונה של היוד ה', ואילו אף הוא כמנהגו של עולם, כמו שהמהר"ל הסביר קודם לכן, אם אנחנו מקבלים את ההנחה הזאת כאמת מידה אבסולוטית, אז היא צריכה להיות נכונה בכל מקום, ואם כן הוא עדין כלפי משה, זאת הייתה הנחת קושייתם של התוספות. אומר המהר"ל לא, אנחנו צריכים לבדוק לא כל מקום
שיש מערכת יחסים מוגדרת, כשהיא מיושמת במקום אחר, היא מיושמת בדיוק באותו אופן, מפני שכאשר אנחנו באים לדון על משה רבינו, מטבעם של דברים, משה רבינו לא נידון לפי הנהגתו של עולם, הרי משה רבינו עליו השלום, כתוב עליו, משה איש האלוהים, כמו שדיברנו בשיעור ההגדה, מחציו למטה איש, מחציו למעלה אלוהים, מלאכים רעדו מפניו, או על כל פנים אחרי שהוא התגבר עליהם במסע ומתן המפורסם במסכת שבת, החזיק בכיסא כבודו של הקדוש ברוך הוא, ויש תיאורים מפליאים ביותר בפסיקתאות, על אילו מאבקים הוא היה צריך לערוך כדי להגיע לאותה מדרגה עליונה, שכל אלה קוצרו בדברי רבי יהושע בן לוי. מכל מקום, משה רבינו בסוף נאמר שאפילו מלאכיו, כולם נעשו לו חברים, נתנו לו מתנות, לקח את המתנות באדם, ואף המלאך המוות נתן לו דבר, כמו שאומרת הגמרא. אם כן, כאשר משה רבינו צריך לפגוש את שתי המידות הללו, הפגישה שלו היא איננה כפגישה של אדם מישראל שמקיימת מצוות הצדקה. ולכן תולדותיה של פגישה הזו לא בהכרח יהיו זהים לתולדות הפגישה של האדם מישראל שדבק במעלת הצדקה. וזה מה שאומר המהר"ל. תראו את זה, כי בוודאי הכל לפי העניין, כי לא טליה בכוח גדול כלל, כי משה כוחו היה עומד נגד חימה ולא כנגד כוח אף. כי נקרא חימה כי יש בו כוח אש, והוא מידת הדין, ומשה איש האלוהים עומד כנגדו, הרי משה מפי הגבורה אמרו. משה, התורה של משה היא מפי הגבורה, שזה מידת הדין. לכן אומרת הגמרא מסכת סנהדרין דף ועמוד ב', משה אומר ייקוב הדין את ההר, אהרון הוא בעל הפשרות, ומשה הוא בחינת דין, ייקוב הדין את ההר. לכן משה הוא לוי, כן? ואהרון הוא כהן, כן. ובאמת מול החימה הוא יכול, מפני שהוא והחימה בעצם שואבים מאותו מקום, הרי משה, לולי משה בחירו עמד בפרץ להשיב חמתו מהשחית, מי אמר את זה? תהילים כופב, כן? ככה מפורש, להשיב חמתו מהשחית, זה העניין של משה. הוא עמד בפרץ נגד מידת הדין הקשה שרצתה לחלות את ישראל, זה מידה מהגבורות. מפני שמשה כל עוצמתו וכוחו היא ממידת הגבורה, משה מפי הגבורה אמרו. אשר על כן משה רבינו עליו השלום יכול לעמוד נגד החימה. זה מבחינת איש האלוהים, בחינת האלוהים שבאיש. שזה מעלה יתרה שהיא מעל מעלת האדם. כאשר משה מתעלה ונתעלה כמלאכים, כמו שהרמב"ם מסביר, ממילא הוא יכול לעמוד נגד מידות שהם הנהגת הדין שהיא איננה כמנהגו של עולם, כי משה הוא לא כמנהגו של עולם. אבל כאשר משה צריך לרדת, והעם, הרי ידוע שיש אצל משה עלייה וירידה, כן, אתם תראו במורה נבוכים בבחינת עלייה וירידה, אז משה הירידה שלו היא חוזרת למעלת איש, אם כי גם אחרי ירידתו, אחרי חטא העגל, היה צריך לשים על פניו מסווה, משהעם ירדו במעלתם, כמו שמסביר רש"י על אתר, מכל מקום הוא חוזר לנהוג עם העם כמנהגו של עולם, אז במעלת איש הוא נתון גם כן למידת האף. אומר המהר"ל, ואילו צדקה, כן, והוא מידת הדין, ומשה איש אלוהים עומד נגדו, ואילו הצדקה כופה האף, כמו שאמרנו. ומה קשת, ודאי תמצא דברים שעומדים כנגד זה, ואינם עומדים כנגד אחר. ותמצא דבר אחר בהפר זה שעומד כנגד זה ואינו עומד כנגד אחר, והכל לפי משהו העניין. זאת אומרת, מידתו של משה כאשר הוא היה צריך להתמודד עם המילה ולא מל את בנו, אז היה עליו מידת האף פעלה עליו, שזה שהוא לא מל את בנו בחשבון התמול בעצם סכנה אליו לב, לפי שיטת רבן גמליאל, לא לפי שיטות אחרות חס ושלום שנתרשב משה במילה, אלא עוד אילו עניינים שהגמרא במסכת נדרים דנה בהם. אבל מכל מקום ההתלבטות הזאת היא התלבטות ברמה של ההתלבטות במנהגו של עולם, ושם הוא פגש את האב. מה שאין כן מידת החימה שהיא לא כמנהגו של עולם, משה עמד בפרץ ומנע אותה. אז לכן אומר המהר"ל, אין להקיש מהנהגת מידה זו להנהגת מידה זו ביחס למשה רבינו, על כל פנים כל דבר לפי עניינו. ובזה הוא מסיים את ביאורו על מימרה זו בגמרא בבא בתרא. עוד אמרו שם, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כתיב לא יועיל הון ביום עברה
וצדקה תציל ממוות. הוא כתיב לא יועילו אוצרות רשע, כן לא יועילו, כך כתוב, לא יועילו אוצרות רשע וצדקה תציל ממוות. שואלת הגמרא, בית צדקות הללו למה? אחרי שאמרת לא יועילו אוצרות רשע וצדקה תציל ממוות, למה אתה צריך לחזור ולומר לא יועיל הון ביום עברה וצדקה תציל ממוות? הרי המבוקש הענייני הוא שצדקה מצלת ממוות. אז אם היא מצילה ממוות, אז מה היא נפקא מינה במה שלא יועיל? הון לא יועיל, לא משנה כמה צברת, זה לא יועיל ביום עברה, יום עברה היום ההוא. מה זה עברה? אחד מהכינויים של הגיהינום. ביום שאדם נידון, כל ההון שהוא צבר בעולם הזה לא יבוא ללמד עליו זכות ביום העברה שלו, כן? והוא הדין אוצרות רשע, כל האוצרות שהוא רמס שדד מהאחרים, לא יועילו לו. אבל הצדקה שהיא בעצם הפיכת הפך אוצרות רשע, היא זו שתועיל להצילו ממוות. על כל פנים, צדקה תציל ממוות, תרתי למה לי? זה שואלת הגמרא. עונה הגמרא, אחת שמצלת מדינה של גיהינום, ואחת שמצלת ממיתה משונה. כל אדם עלול לדינה של גיהינום, שהרי האדם נידון על מעשה בעולם הזה מצדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, וכדי להיות ניצול ממידה של גיהינום צריך להיות דבק במידת גומלי החסדים, כמו שלמדנו בנתיב גמילות חסדים, ואז האדם הוא ממש ניצול מהמידה הזאת, דיין מידת הגיהינום היא הצד הממית שיש, הגיהינום זה הכילוי, יש בכל אדם צד כזה שהוא צריך להשתדל להיות ניצול ממדינה של גיהינום, כי כולם מתים, ואחרי המוות באים לפני בית דין של מעלה, ויש גן עדן ויש גיהינום, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות, על רבן יוחנן בן זכאי, שאני יודע לאן לאיזה דרך מוליכים אותי, ואומר רבן יוחנן בן זכאי שלא הניח דבר גדול וקטון מכל התורה כולה כמבואה בסוכה. אז מה יענה אדם פשוט? על אחת כמה וכמה. אז כדי להיות ניצול מדינה של גיהינום צריך להיות בעל מעלה יתירה. כן? אבל כולם אמורים לפגוש את ההתמודדות הזאת. מה שאין כן מיטה משונה, רוב העולם מתים כדרך או ימו יבוא ומת או ירד למלחמה ונספה וכו, כמו שאמר דוד המלך, כן? אז ממילא זה סדר העולם, מיטה משונה זה דברים מבהילי הרעיון, ממש מיטה שאין דרך המתים להיות מומתים בה, ארבע מיטות בית דין ודיניהם, כן? נופל ביד ליסטים וכישון נחש וחנק ועוד אילו מיטות משונות ודברים אחרים. אז צדקה אמורה להציל ממיטה משונה. לכאורה, מחי תיתי שתגיע לו מיטה משונה כדי שצדקה תציל ממנה. ואז שוב זה חוזר לעניין שיש לפעמים דין שהוא לא כמנהגו של עולם. אנחנו איננו יודעים את חשבונותיו של הקדוש ברוך הוא. הם לא שקופים, הם לא מונחים לפנינו. ולא עלינו, הרבה אנשים מתו במיטה משונה. מי לנו גדול מרבי עקיבא שמת במיטה משונה, או רבי חנינה בן תרדיון, או שאר הרוגי מלכות. שמתו במיטות משונות מבעיטות ונוראיות, ועוד הרבה צדיקי עליון, כולם מתו במיטות משונות, והמיטה שלהם הייתה כפרה על כל ישראל, אבל לכל פנים אדם לא יודע את עיתותיו, אשר על כן הצדקה מצילה ממיטה משונה. אומר המהר"ל, מה איזה מציל, מאיזה מציל מדינה של גיהינום ואיזה מציל ממיטה משונה? ההוא דכתיב ביום עברה ההוא, היום ההוא, ואיזה הוא שמצלת ממיטה משונה, נותנה ואינו יודע למי נותנה, נוטלה ואינו יודע ממי נוטלה. נותנה ואינו יודע למי נותנה לפוקים מדמרו כבר. סליחה. נוטלה ואינו יודע ממי נוטלה לפוקים מדרבי אבא. כן, הגמרא מסכת כתובות מספרת לנו על מרו כבר באשתו, שהיו כל יום נותנים ארבעה דינרים לאיזה אני אחד, בלי שהוא ידע מי הנותן. הוא ידע בוודאי למי הוא נותן, אבל אני לא ידע ממי הוא מקבל את הצדקה הזאת, עד שהוא ביקש פעם אחת לראות מי מיטיב איתו, והם ברחו ונכנסו לתוך איזה תנור, והסיפור דומני מופיע גם אצל המנוחה, יוכבת סגל למי שלא עיין בסוגיה בכתובות. והסיפור השני הוא עם רבי אבא,
שרבי אבא היה צריך להתפרנס מצדקה של מישהו שנפל לו או הלך והפיל דינר מאחוריו כדי שיבוא איזה מנדו והתפרנס, כך שבמקרה כזה הדינר הוא נפל, הוא לא ידע מי העני שהרים אותו, והעני שהרים אותו ידע ממי הוא נפל. על כל פנים, בכל מקרה יש ידיעה של זה ולא זה. מה שמציל ממיטה משונה זה נקרא מתן צדקה שהיא לשמה לגמרי, שזה בחינת לשכת החשאים. ומה היה העניינה של לשכת החשאים? אדם בא ונותן שם צדקה ואף אחד לא יודע מי הנותן, באו עניים ונוטלים ואף אחד לא יודע מי הוא הנוטל, נמצא שהנותן לא יודע שהוא נתן, למי הוא נתן, והנוטל לא יודע ממי הוא נטל, הנוטל לא יודע ממי הוא נטל, וזה נקרא לשמה שאין מעלה על מעלתו. זה בחינת קופה של צדקה, שאדם משלשל לתוך הקופה, אף אחד לא יודע מי שלשל לתוכה, וגבי הצדקה שמחלק, אני לא יודע מי מילא את הקופה, כדי שיוכל להיות ניזון ממנה. אז זה המעלה היתרה, הרמב"ם אומר שזה מצווה לשמה, זה המעלה הגבוהה ביותר של הצדקה. אתם מבינים אין נכון שרבי עקיבא, שהיה גבי צדקה, לא יכול היה לזכות במצווה הזו. למה אני אומר את זה? רבי חנינה בן טרדיון, גם הוא היה גבי צדקה, קבועה בגמרה, וגם הוא לא יכול היה לזכות למצווה כזאת. כן? לעומת זאת, כל אדם ישראל שהולך ונותן לקופה של צדקה בלי שיודעים שהוא נותן לקופה של צדקה, הוא עצמו זוכה למצווה הזאת, שלא תגידו שהדבר הזה הוא רק ליחידים. אומרת הגמורה, כן, אז זה הדוגמאות, אומר המהר"ל, ולהיכי להעביד לית ולהרנקים של צדקה, כן, זה מה שאמרנו כעת. דה, כי ראוי שתציל הצדקה מן הגיהינום ממיטה משונה, וזה, כי נתינת הצדקה משפיע החיים אל העני עד שיש לו החיים, כאשר אמרנו, כמו שאמרנו כמה פעמים, כן, הסברנו את זה כמה פעמים, גם לא נחזור ונעריך בזה. מאחר שהוא משפיע החיים לזולתו, ראוי שיבוא לו החיים, וכך אמרינה לקמן, אתה אמרת כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, כן, זה הצדקה שבסיפור של בנימין הצדיק נראה עוד מעט. מכל מקום, חילוק יש שאין הצדקה המצלת ממיטה משונה והצדקה המצלת מדינה של גיהנום שווים, כי כל צדקה היא מצלת מדינה של גיהנום, אבל אין כל צדקה מצלת ממיטה משונה, רק הצדקה שהיא בסתר. עכשיו, את מה אנחנו צריכים להסביר? למה הצדקה בסתר מצילה ממידה של גיהנום, ממידה משונה, או למה כל צדקה מצילה מדינה של גיהנום? מה ברור לו למהר"ל? ברור שכל צדקה מצילה מדינה של גיהנום. דינה של גיהנום זה מוות, זה החסר. הגיהנום הוא המחסר הגדול, ההיעדר היותר גדול שיש, הוא מנגד, הוא מנוגד לחיים, הוא שלילת החיים. עכשיו, הואיל ואנחנו מאמינים, וזאת אמונתנו ומיסודות הדת, שגם אחרי שאדם הולך לבית עולמו, הוא אמנם משאיר חלק מחייו פה, אבל עדיין הוא ממשיך להתקיים, כמו שנאמר משה רבינו, היה עמיתה, כמו שהביא הרמב״ם, את הגמרא בסוטה בי"ג, עומד ומשמש במרום, היה עמיתה ביחס אלינו וחיים ביחס אליו שנתעלה, והוא עדין לגבי כל אדם מישראל שדבק בתורה ובמצוות, אז הוא ממשיך את החיים הללו, ממשיכים לפעול, מפני שהנשמה שלו דבקה במקור החיים. הגיהנום בא להאדיר עם עין ולבטל או להביא את הבחינה הזאת לעין, שזאת הבחינת המוות. לכן מי שדבק בחיים והשפיע חיים או נעשה מרכבה למידת הבאת החיים, לא חל עליו ההיעדר הזה, ולכן הוא ניצול מדינה של גיהנום. זה הדבר היותר פשוט לדעת המהר"ל. אבל להינצל מדינה של גיהנום, פה הדבר הזה הוא לא פשוט, בפרט על רקע מה שאמרנו קודם. ממיטה משונה, סליחה, זה לא פשוט כלל. מדוע? משמיטה משונה היא גילוי של בחינת החימה, ואני בדרבי יצחק על כל פנים, חימה לא קופה. לכן פה אנחנו צריכים מעלה מיוחדת. מסביר המהר"ל שכאשר הוא נותן צדקה בסתר, שכיוון שהוא נותן צדקה בסתר, יש לו דבקות גמור בו יתברך במדרגה שהיא בסתר עליון, ואז נאמר עליו יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן, כי הוא יצילך מפח יקוש, כי כל צדקה של סתר הוא חיים של סתר, והצדקה שמצלת ממיטה משונה עד שלא ישלטו בו הפגעים,
זה כשנותן צדקה ואינו יודע למי נותנה, והנוטל אינו יודע ממי נוטל. זה צדקה של סתר ויש לו חיים של סתר. ודווקא להציל ממיטה משונה צריך שתהיה צדקה בסתר, שהצדקה שהוא סתר אין הפגעים שהם כוחות חיצונות שולטים בו. אבל הצדקה, אבל הגיהנום, כל צדקה מצלת מדינה של גיהנום, כי הצדקה היא חיים פעמים שהתברר באילו, הגיהנום הוא המיטה הגמורה, ולכן הצדקה מצלת אותו מזה, ויש להבין את זה. אז אנחנו נסביר בקצרה את העניין של הסתר. יושב בסתר עליון, בצל שדי תלונם, אין בחינת הנותן בסתר. מה הרעיון של מתן בסתר? אם אנחנו, אומר המהר"ל פה, הוא נתן הדגשה לדבר הזה, כיוון שהוא נותן צדקה בסתר, יש לו דבקות גמור בו יתברך. כשנבוא לחשוב על הדבר הזה בעומק, נראה שאין לך מתן בסתר יותר גדול מהאופן שהקדוש ברוך הוא משפיע צדקה אל האדם. אמנם הוא יודע למי הוא משפיע, ולא ברור לו לאדם שהוא יודע לתלות את קבלת השפע הזה בהשם יתברך, וגם אם הוא יודע, הוא לא תמיד יודע איך הדבר הזה מגיע. אבל ברור שכל מה שבא מן השם יתברך אל האדם הוא בא בסתר. לכן כאשר אדם נותן צדקה אל הזולת, אם הנותן יודע למי הוא נותן והשני יודע ממי הוא מקבל, יש פה איזושהי בחינה של בושה, יצירת תלות ואיזושהי בחינה של עליונות של הנותן על המקבל, עד שהיו צריכים לבוא ולומר יותר משאני עושה, העשיר עושה עם העני, אני עושה עם העשיר, כן? וכל האמירות הללו לא באו אלא כדי לומר לו, אל תחשוב שבגלל שאתה נתת ואתה פרנסת אותו, אתה טוב ממנו, עדיף ממנו, כי אדרבה, וזה הוא הועיל לך. אבל כאשר אדם נותן, הוא לא יודע למי הדברים הללו יגיעו, ובלבד שלא יקשלו, שילם בענים שמענם מעוגנים. אז הוא לא יכול, הוא לא יודע אף פעם למי הצדקה הזאת הגיעה. זאת נתינה נקייה ללא כל כוונה להרוויח ממנה. להרוויח כבוד, להרוויח פרסום, להרוויח שום דבר, אף אחד לא יודע מזה. שבא אני ונותן מן הצדקה ואף אחד לא יודע, או על כל פנים הנותן לא יודע שאני הוא זה שנתפרנס ממנו, אז אני אין לו בושה כלפיו. אין לו שום מחויבות כלפיו, כי נמצא כביכול שהנותן זימן את האפשרות של העני להתפרנס באופן נקי, כאילו הוא מתפרנס משמעיה. ולכן מעלת נתינת הצדקה בסתר היא דבקה דבקות גמור בבחינה העליונה, שבו הקדוש ברוך הוא משפיע בסתרו, יושב מסתרו את השפעת החיים אל כל אדם באשר הוא. זה נקודת המוצא של הדמיון הזה. עכשיו, טוען המהר"ל, ברגע שאדם מתעלה לעניין הזה, הוא יושב, כמו שכתוב, בצל החוכמה, בצל הכסף, הוא יושב בצילו של העליון, בצל שדי תונן, אומר להשם מחסום צודתי, הוא לא יפטר בו, כי הוא יציל לך מפח יקוש, מדבר אבות, בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תחסה. אז אתה נמצא בהגנה. מדוע אתה נמצא בהגנה? משאתה לא נמצא, אתה בבחינת המשפיע היותר עליון. זה לא שאתה עושה את הציווי וכדי שכל אחד ידע שנתת או באופן מודע, אתה עושה את הציווי באופן שאף אחד לא יודע שעשית אותו. עד כדי כך שגבי הצדקה יבוא ויכפה אותך על הצדקה אחרי שכבר נתת, ואם אתה באמת נותן בסתר, אז אף אחד לא אמור לדעת שנתת. אז אתה נותן עם כולם, ואתה נותן גם באופן שאף אחד לא יודע שאתה נותן. יש אנשים כאלה, מוחקים חובות של אנשים אחרים, בלי לדעת מי האנשים האחרים שמוחקים, באים למכולת, אומרים מי שנמצא בחובות תמחוק אותו, וזהו, זה הסכום, תמחוק. אף אחד לא יודע חוץ מבעל המכולת, ואף אחד, פתאום אדם מגלה שאין לו חובות, לא מבין איך זה קרה, והוא מברך את השם יתברך על אשר הצליח דרכו, ופשוט סייעת דשמיא, כי לא עולה בדעתו שיש מישהו שיעשה דבר כזה. ועוד אילו סיפורים ועניינים של נותני מתן צדקה בסתר שמרוממים במדרגת על. אשר על כן אומר המהר"ל, לא ישלטו בו הפגעים. עכשיו, לא ישלטו בו הפגעים, השאלה האם ריאלית כל אלה שנתנו צדקה בסתר לא שלטו בהם הפגעים? לא יודעים, אבל אדם שנמצא במעלה עליונה כזאת לא ישלטו בו הפגעים.
כן? זה הכוונה, זאת אומרת, פגעים, האופן, כבר הסברתי לכם את האופן שפה צריך לסגל את הדברים האלה, צורת ההסתכלות של אדם כזה, הוא לא עושה את זה באופן חד פעמי, אלא זאת שיטה, שכל הצדקה שהוא נותן היא צדקה בסתר, כדי שהאחר כשהתפרנס, יתפרנס בנקיות, כאשר אדם עושה את זה באופן הזה, לא ישלטו בו הפגעים, זאת אומרת הוא לא נמצא בעמדה, שכאשר דבר בא אליו, הוא נחשב אצלו פגע. זאת אומרת, המצב האידיאלי, הרי כשאתה בא אל הגבי צדקה, אומר לו, תקשיב, אני עכשיו נותן לך סכום, הגון, אז יש מישהו שיודע שנתת, שזה השלכות, כשאתה נותן, אתה בא אל הקופה, כשאין אף אחד שם, ואתה שם את הסכום, ונעלם, בלי שאף אחד יודע שאי פעם שמת, אף אחד לא יכול להיעלל אותך על זה, כי הם לא יחזיקו לך טובות, וכו' וכו'. לשמה ענקי. טוב. עוד שם הוא אומר, עשרה דברים, כל זה, זה גמרא, נעבור על זה מהר, עשרה דברים קשים נבראו בעולם. הר קשה, ברזל מחתרו, ברזל קשה, אש מפעפע אותו, אש קשה, מים מחבים אותו, מים קשים, אבים, סובלים אותו, אבים קשים, רוח מפזרתם, רוח קשה, גוף סובלו, גוף קשה, פחד שוברו, פחד קשה, יין מפיגו, יין קשה, שינה מפיגו, מיטה קשה, מכולם, וצדקה, מצלת מן המיטה, שלמה וצדקה, תציל ממוות. דה! כי זכר כאן עשרה דברים מהצדקה הוא העשירי, וכל העשירי הוא קודש של השם יתברך, כי כל התשעה הם דברים טבעיים, אבל הצדקה המצווה קדושה אל השם יתברך, וכך הצדקה מבטלת המיטה, שהמיטה היא מצד עולם הטבעי, והצדקה היא מעשה אלוקי קודש, ולכך מנה עשרה דברים קשים מהצדקה היא עשירי, שהיא קודש של השם יתברך, לכך מבטלת המיטה שהיא מצד עולם הטבע. זאת אומרת, כל הדברים הללו אנחנו רואים בעולם, ממש העולם הזה, או בלשונם של הקדמונים, העולם שתחת גלגל הירח, כן? כפי הנחתם, שהניחו שהעולמות, או העולם, עולמות הכוכבים למיניהם, הם נצחיים, קיימים באיש, מתקיימים באופן נצחי בתוך גלגלים, דבר שהוא פרח, כן? לפני כמה זמן גילו איזה סופרנובה מטורף שהתפוצץ, הכוכבים, מה שאנחנו רואים, שמשות למיניהם, אנחנו, רוב הכוכבי שבט הם שמשות, או אפילו גלקסיות למיניהם, כן? תלוי ברוחק של הכוכב מאיתנו, אבל כל פנים, מה שלא השתנה, זה ההתייחסות לעולם הזה, שהעולם הזה עולם ההתהוות והכיליון, אז ישנם עשרה דברים בעולם, שמה שמאפיין אותם, גם אם הם קשים, הם לעולם יש משהו קשה מהם שמחלה אותם. אז יש תמיד התהוות וכיליון, אין שום דבר שהוא יציב. הדבר היציב היחיד לכאורה זה המוות, שהוא בעצם סוף של הכל. סוף אדם למות, סוף בהמה לשחיטה, והכל למיטה הם עומדים. ככה אומרת הגמרא, מימד רבי יוחנן בברכות י' ז'. אשר על כן, המוות זה הדבר הבטוח בחיים. וזה הכיליון, צדקה תציל ממוות. עכשיו מאיזה, היא לא מצילה מזה שהאדם יגיע לבית עולמו, כי הרי אין אדם שלא מת. מיסוד בריאתו הוא נועד למות. שוב, זה תלוי בפלוקת דקמאי, בין הרמב״ם לרמב״ם גבאי וכו', אבל אם אנחנו נחזיק בעמדת הרמב״ם, האדם מראש אי אפשר שלא ימות. משהו צורה בחומר. אף על פי כן, יש מיטה ויש מיטה, כמו שדיברנו קודם. הצדקה מצילה ממוות, היא מצילה מהעיון, מהכיליון. היא נותנת שארית וקיום כאשר האדם דבק במקורו, על ידי זה שהוא משפיע החיים, הוא דבק בחיי החיים, גם אחרי שהוא נפרד מגופו, הוא עדיין ממשיך לחיות. זה הצדקה תציל ממוות, מפני שהיא באה ממקום קדוש אלוקי. כמו שבאר המראה זה בקצרה, מה שעומד ביסוד הפסקה הזאת, וכעת אנחנו מגיעים לסיפור, שגם הוא דומה, שמלבד זה שהוא מופיע בבבא בתרא ט', אם אני לא טועה, הוא גם מופיע בכועסו חכמינו, אז אני מניח שאתם מכירים את הסיפור משני המקורות, אני מקווה. אומרת הגמרא תניא, אמרו עליו על בנימין הצדיק, שהיה ממונה על קופה של צדקה. פעם אחת באת אישה לפניו, ועמדה אישה אחת ועמדה לפניו בשני בצורת, ואמרה לו, רבי פרנסי, אמר לה, העבודה שאין בקופה של צדקה כלום. מקום ריק. כולם באו לפניך, גברת, מה נעשה? שני בצורת, מצב קשה, הקופה ריקה, אף אחד לא מטיל לקופה של צדקה, כי מה קורה בשני בצורת? כולם עניים, אז כולם מייחלים לקופה, אבל אין אף אחד שנותן, אז לכן היא ריקה.
אז היא אומרת לו, אמרה לו רבי, אם אין אתה מפרנסני הרי אישה ושיבת בני המתים. אמר לו, פרנסה משלו. טוב, לימים חלה בנימין הצדיק ונטה למות. אמרו מלאכי אשרי לפני הקדוש ברוך הוא, רבוינו שלוי לו, אתה אמרת כל המקיים נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא. ובנימין הצדיק, שהחיה אישה ושיבה בניה, ימות בשנים מועטים, דיינו, ביותו צעיר לשנים, תנה, הוסיפו לו על שנותיו 22 שנה, 22 שנה הוסיפו לו. יפה? עכשיו בואו נראה את הפרשנות של המהר"ל לסיפור. על פניו הסיפור יש לפרשו כפשוטו וכפרשנותה של המנוחה יוכבד סגל. כן? טוב, אז יש לך להבין מאוד אילו דברים שהחיה בנימין הצדיק אישה ושיבת בניה. כן? אז ודאי שהמהר"ל לא קרא את הסיפור באור פשטני. מה עם נפקמינה אם לאישה יש שבעה בנים, עשרה בנים או שני בנים, מה זה משנה? הרי הם צריכים לחיות. אז כאשר מדובר פה על אישה ושבעה בניה, זה מוטיב, אישה ושבעה בניה, מופיע עוד פעם בגמרא במסכת גיטין בנ"ו, גם זה מפורסם מאוד, כן? והמדרש הזה מתגלגל בכמה וכמה מדרשים. אבל מה האישה ושבעה בניה פה? איזה רמיזה. עכשיו תראו מה עושה עם זה המהר"ל. שם כנגד העולם שנברא בזין ימי בראשית, דכתיב חוכמות בנתה ביתה, חצבה עמודיה שבעה. שהפסוק נאמר על העולם הזה, כן, מי שיסתכל במדרש משלי פרק ת', ששם מופיע הפסוק, יראה שזה נדרש הזה ונדרש בכמה עוד כמה וכמה מדרשים על בריאת העולם. חוכמות בנתה ביתה, כמה חוכמות יש? קבלנו זין חוכמות. כן, חוכמות בנתה ביתה, המהר"ל בנתיב התשובה פותח בפסוק חוכמות בחוץ תרונה, התורה קרויה חוכמות, כי היא בלולה מכל החוכמות. חוכמות בנתה ביתה, חצבה עמודי השיבה, שהפסוק נאמר על העולם הזה, שיש בו נבראים שנברו בשיבת ימי בראשית, שהיה זוכה לקיים דבר שהוא כנגד כל העולם, ואמר, כי הוסיפו לו 22 שנה נגד התורה שניתנה ב-22 אותיות. ובתורה נברא עולם, ודבר זה תבין בבינה ובחוכמה. הנה יש לכם רמיזה מובהקת ביותר, למה הדברים מכוונים. וזה שאמר הוסיפו לו 22 שנה, זה מה שאתה תבין בבינה ובחוכמה. ועוד יש לך לדעת כי הצדקה הוא החיים, כמו שהתברר והחיים מגיעים עד התורה שהיא גם כן חיים. והתורה יסודה כף בית אותיות, ולכן הוסיפו לו 22 שנים להבין זה. אז עכשיו כדי להבין את הדבר הזה נחזור ונראה. בנימין הצדיק, מידת הצדיק היא המידה המשפיעה, היא מידת היסוד כידוע שהיא משפיעה אל המלכות, אל המקבלים. עכשיו יש לנו פה אישה ושבעת בניה, הוא מדבר על שבעת ימי בראשית, מה הבעיה עם זה? מה עם האישה? שבעת ימי בראשית, שבעת זין יומין עילאים, כמו מה שקרוי, ומעל שבעת ימי בראשית, יש את הבחינה של האישה, מי היא? הלא היא הבינה שהיא מקור החיים. אז אם כן, כאשר הוא עושה צדקה בימי בצורת, כאשר הוא מפרנס מעצמו, כאשר הוא משפיע מחיותו לבחינה, הוא כביכול, בבחינת מה שנאמר מלווה השם, חונן דל, מלווה השם כביכול, למקור שממנו העולם מתקיים, וזה הרמיזה באישה ושיבת בניה, ולכן הוא זוכה לתורה, הוא זוכה למה שניתן ב-22 אותיות, מפני שמה שניתן ב-22 אותיות, שוב, יסודו מן החוכמה המשפיעה לבינה, ומהבינה היא ניתנה התורה, כן? כן, התורה היא 22 אותיות, התורה היא למדבט נתיבות החוכמה, שזה 10 המידות ו-22 אותיות. 22 אותיות זה הלבשה של אותם 10 המעלות היותר עליונות, שמתלבשות ב-22 אותיות, ומהם החיות נמשכת על העולם. לכן זה בבחינת בראשית, בחוכמתה, כתרגום יונתן, מיוחס ליונתן, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, דהיינו החוכמה בתיווכה של הבינה, היא זו שמביאה לקיומו של העולם.
נמצא שבנימין הצדיק, כאשר הוא משפיע בעולם הזה, לפי מידת הצדיק, מידת היסוד ומידה המשפעת, הוא חוזר ושואב משורש החיים, שזה מקור החיים מידת הבינה, את הבחינה של 22 שנה, מפני שכמו שהתורה היא חיים על העולם, כך הוא מביא חיים על העולם. כן, אז הסיפור הזה, המהר"ל מוציא אותו מההקשר הפשוט שלו, ואומר, אדם בזמן מצוקה, כאשר העולם כולו נמצא בצער, והוא מתגייס לפרנס את העולם, הוא כביכול מפרנס את אם הבנים על בניה. דהיינו, את הקיום, מעמיד קיום לעולם, וכביכול נותן קיום למקור החיים, הוא נעשה שותף להעמדת מקור החיים של העולם. זאת מדרגתה הגדולה של הצדקה, ובכגון דעה, לא זו בלבד שהוא לא מת, אלא מתווספים, מוסיפים לו חיים. עכשיו פה אנחנו צריכים לזכור את המחלוקת הנודעת בין רבי עקיבא לבין חכמים במסכת יבמות, בסוף פרק, לפני פרק רבי, בסוף פרק רביעי, האם יש אפשרות שיוסיפו חיים לאדם, או לכל היותר את מספר ימיך המלא, אבל אין מעבר למילוי הזה, כן? כמו שהוסיפו חיים על חזקיה או 15 שנה, רבי עקיבא טען שלא הוסיפו לו חיים, זה היה ממילא קצוב, ויש ויכוח כזה, פה אנחנו רואים את עמדת הגמרא בצורה ברורה, מוסיפים לו חיים, זה מידת הצדקה, ולכן הוא רומז לזה המהר"ל לאישה ושיבת בניה. טוב, אז הוא אומר עוד הסבר כי הצדקה, אז זה ההסבר הראשון, ועוד יש לך לדעת כי הצדקה שהיא החיים, כמו שהתברר והחיים מגיעים עד התורה, היא גם כן החיים, פה החיים מגיעים עד התורה, התורה היא בחינת החוכמה בהקשר הזה, והחיים מגיעים, התורה הרי מביאה חיים לעולם, ולכן כיוון שהתורה ניתנה אל העולם בכבית אותיותיה, לכן הוא קיבל את המעלה הזאת של מה שמביאה חיים אל העולם, שזה בחינת התורה בכבית אותיות. טוב, אז זה נעצור פה, כי פה יש לנו עוד אריכות דברים, וזה בעזרת השם שבוע הבא.